אני עומד באוניברסיטה, ולפתע ניגשת אליי בחורה נאה, ואמרת לי שמעתי שאתה אלוף במתמטיקה, ותמיד הולך זקוק, ולך אני לא זקוק. ואז לי היא אומרת, מדליק אני זיקוק. אני מורה לאתלטיקה ולא צריך חיזוק, רק אני יודע מתי שווה לי החיבור. אמרתי לו וואלה, והחיבור שווה רומנטיקה, לא יודע מה זה להיות תפלוס. ואז לי אומרת יושב לי בסבבה בנילוס, הערב יש לי יום הולדת ותמיד אני בפלוס, ולך בערב אפתח את הדלת, ולכן אני לא תפוס, ולתני מוכנה ללדת וזרו פספוס. ולחזק את המולדת, ולפעמים שכן הדלק לי הפיוז. שולט אני בכל המספרים, אוכל אני איזה תפוז, ומה עליי מספרים, ואומר וואלה שווה איזה פיוז, שאני אלוף. והגיע הזמן שעכשיו אני מוכן להיות עושה לי יותר לא הזלוז, שווה רומנטיקה. וממך יותר לא הזוז.